אני אנג'לה, ברוכים הבאים. לא משנה כמה פעמים אני עומדת פה מולכם, זה תמיד מרגש אותי מחדש. אתם יודעים, אלה מכם שמכירים אותי כבר כמה זמן שאני פחות אוהבת להצטלם בעצמי, חלק מכם מכירים רק את הידיים שלי, ותמיד על זה מרגש אותי. עכשיו אני מתרגשת במיוחד, אני באנרגיות של האביב, תמיד בתקופה הזאת של השנה מתפרסת אצלי איזושהי שמחה ילדותית, אין לי שום הסבר לזה, אבל הכל בחגיגה. הרבה מזה בא לידי ביטוי בבית, אני בתקופה הזאת משנה, מארגנת ומסדרת את הבית, ותמיד ככה חדוות יצירה עם רעיונות חדשים, דברים חדשים, ואני יודעת שגם להרבה מכם זה קורה, כי תמיד בתקופה הזאת שאחרי פסח פתאום מלא אנשים מגלים את העניין הזה ומגיעים אליי ויוצרים איתי קשר. אז לכבוד החגיגה, אביב, חגיגה, יצירה, שמחה, ואני פה בשביל להזמין אתכם לוובינר מיוחד שאני מכינה לכם. אז אני מזמינה אתכם לבוא ולשמוע את הוובינר. הולך להיות וובינר אחר ממה שבדרך כלל אני עושה, והוא הולך לדבר ממש באופן ישיר על הזדמנויות. מה שאתם צריכים לעשות עכשיו זה להירשם. כל מי שנרשם גם יקבל את ההקלטה, גם אם אתם לא יכולים להיות. אני בכל זמן מציעה לכם להיות נוכחים בזמן הוובינר, בגלל שאתם יודעים, אני תמיד נותנת כל מיני הטבות והפתעות מיוחדות, וזה יהיה רק למי שיהיה בזמן אמת בוובינר. אז תרשמו, ואני מחכה לכם שם. תודה שהייתם איתי, ולהתראות בוובינר. ביי.